מסכים. דאבל בייסר. תעזור להם עם המדליות, בחמש פגיעות הראשונים. מקום חמישי. מתחרה מספר 110, נדב סבדה. מקום רביעי, מתחרה מספר 79, מחמוד פלאח. מקום שלישי, מתחרה מספר 77, עידן גואטה. מקום שני, מתחרה מספר 42, ג'אמר נסר. במקום הראשון, מתחרה מספר 80, דיהב עסאלי. אנחנו עוברים לבודי בילדינג, עלי בילדינג, פתוח.